התורה שלומדים זה המצוי להגיע לקדוש ברוך הוא. זה לא על עצמו, זה המצוי. וכרנוסו יסבור לך מאוי למהויסו, זה כבר למהויסו מכרם. שנהיה עוסקים בתורה, כדאי שתסעצם, נשמסי נהיה בעצמוס ורוח נהיה קדישס מוכר מויצה התורה. אז אדם שלא ימד ניגלה בלי חסידס, שמד חסידס, חסידס אין לא ישנה תורה. אין לו ביטל, כי ביטל שייך רק אם יש נויסנא תורה. בלי נויסנא תורה לא שייך ביטל. בפשטוס תורה נותן לאדם גאווה. אדם לומד, כל מה שאדם יש לו, אדם יש לו משהו מה שאין לשני, אבל מקבל בגאווה מזה, זה פשוט, נו. יש לי כסף לחיים, אם לכולם יש כסף, אז אין גאווה. גביר, בין גבירים, הוא לא מתגועה, כולם גבירים. אבל אני גביר. אתם לא, אז הם מתגועה. לי יש וילה הכי יופה בשכונה, לי יש וולבו הכי יופה בשכונה, כן? אז מתגועה. כולם יש את מה יחס, מה... כמה יש ויקי בשיקר? מה כמו השמלון? אבל אדם יש לו משהו שאין לה שני, הוא נתן אדם גאווה. זה לא משנה אם זה וולבו, וילו, אוי כסף בבנק, אוי שכל. זה לא משנה. גם שכל נותן לאדם גאווה. וזה מאוד טבעי. אדם יש לו משהו, הוא מגאה בזה. מאוד פשוט. כאדם שיהיה לאדם ביטל, זה רק נויס נטוירה. אדם חשב לו, קדוש ברוך הוא, וזה בעצם פנים בסטוירה, נשמות סדר עשר. אדם חשב לו, קדוש ברוך הוא, ביטל, ביטל אוילמס, ו... וכל מה שלא מדבר סידס, כל הנויסים האלה, זה מה בביטל. אבל זה תכל של התוירה. התכל של התוירה היא להגיע לקדוש ברוך הוא. וזה הבח מסביר פה בריחס.